הנושא של היום זה נושא מאוד חשוב, גם למי שלכאורה חושב שעשה חנוכת בית, כי יכול להיות שהוא יצטרך לעשות עוד פעם חנוכת בית. אז אנחנו נלמד היום לגבי הדבר הזה שנקרא חנוכת בית. תראו כמה הדבר הזה הוא חשוב, וכמה נתנו לו ממש ייחוס. כתוב במדרש תנחומה, ילמדנו רבנו הבונה בית חדש כיצד צריך לברך. אז שם שנו רבותינו, שהבונה בית חדש מברך שהחיינו, כדי שיעשה נחת רוח ליוצרנו. אז כתב בשול, כתב סופר, מה זאת אומרת כיצד צריך לברך? מה זה בן אדם בנה בית צריך לברך? מה זה השאלה הזאת? אז מסביר הכתב סופר, מה השאלה פה בכלל? איך מחייבים את האדם לברך שהחיינו על הנאה גופנית? הרי הוא עכשיו בנה בית, הבית הוא טוב, הוא משמח אותו, יעשה לו כיף, זה הנאה שהיא גופנית. איך מברכים ברכת שהחיינו? זה ברכה של הקדוש ברוך הוא. איך מברכים אותה על הנאה שהיא גופנית? אנחנו יודעים שמברכים שהחיינו על דברים שהם רוחניים. איך מברכים שהחיינו על הנאה גופנית שאין בו תועלת לתכלית האמיתית שעל מנת שיעשה אותו האדם וחי בהם? וחי בהם שיקח אותו לחיי העולם הבא. אז בזה מיישב המדרש, כדי לעשות נחת רוח ליוצרו. מה זאת אומרת? שעל ידי זה שבן אדם בונה בית חדש, אז יש לו את האפשרות על ידי בנייה של בית חדש לעשות כמה מצוות. איזה מצווה יש בבית חדש? יש מצוות מעקה, יש מצוות מזוזה, גם הוא יכול לייחד את הבית שלו שיהיה בית ועד לחכמים, יעשו שם שיעור פעם בשבוע, או במקומות שאין בית הכנסת, יש אנשים מייחדים את הבית שלהם לבית הכנסת. אז זאת אומרת שהוא יכול לקחת דבר שהוא גשמי ולייעד אותו לדבר שהוא רוחני גבוה. אז בוודאי שיכול לברך שהחיינו. ולכן אומר המדרש, יברך שהחיינו, כדי שיוכל לעשות נחת רוח ליוצרו בבית הזה, והיינו, שברכת שהחיינו על הבית תעורר את האדם להפוך את הבית מדבר שהוא גשמי לדבר שהוא רוחני. עכשיו, זה נכון לא רק לגבי בית. מחשבה כזאת צריך לחשוב כל יהודי, שבאמת רכישת הדירה זה לעזר ולאחי סמך, בשביל מה? לעבודת השם יתברך. לעשות איתה דברים טובים, לכבוד השם יתברך. ובזה זוכה האדם לשני דברים. הוא זוכה לחיי העולם הזה, טוב לו. כתוב שדירה, כלים נעים, דירה טובה, אישה נעה, מרחיבים דעתו של האדם. אבל אם הוא חושב גם רוחנית, הוא זוכה לחיי העולם הבא. על ידי זה שיש לו בית טוב, והוא מקיים איתו עוד מצוות, הוא שם שם מזוזה ומצוות מעקה ועוד דברים ועוד מצוות, אז הוא זוכה גם לחיי העולם הזה וגם לחיי העולם הבא. ובאמת מעניין שכתוב בזוהר הקדוש, שבן אדם מתחיל לבנות את הבית שלו, שימו לב מה כותב הזוהר הקדוש, צריך לומר בפיו, לא מספיק במחשבה, הוא צריך להגיד בפה, שבונה אותו לעבודת השם יתברך. הוא בונה את הבית לעבודת השם יתברך. למה? כי כתוב בספר ירמיהו, רוי בונה ביתו בלא צדק. ושם הפירוש, אוי למי שלא הזכיר על בניין ביתו, שרוצה לעשות שם מקום להשראת השכינה, שנקראת, איך השכינה נקראת? צדק. וזה הוי בונה, הוי בונה ביתו בלא צדק. ובזה שהוא אומר, הרי אני בונה את הבית הזה בעזרת השם, לשם ייחוד, לכבוד השם יתברך, שאני בונה אותו לכבוד השם יתברך, הוא זוכה והוא גורם שתשרה על הבית הזאת סייעתא דשמיא. והקדוש ברוך הוא מזמין עליו קדושה עליונה, וקורא עליו שלום, שתשרה עליו שלום בבית הזה. וזה שכתוב, כי שלום רואה עליך, ואם בעל הבית לא עושה כן, חלילה, יכול לקרות להפך. הוא הנכון דרך אגב, כל מה שאני אומר לגבי קנייה של בנייה של דירה, הוא הנכון גם לסחירות של דירה. בן אדם נכנס לבית חדש, הוא אומר, אני עכשיו נכנס לבית חדש, גם אם אני נכנס בסחירות, אני נכנס את זה על מנת לעשות רצון השם יתברך. ועל פי זה כתב הרב יסוד שורש העבודה, בכל מעשיו של האדם, לאו דווקא לדירה, שיהיו לשם שמיים, הוא צריך שיהיו לשם שמיים, דהיינו, שיזכיר בפה שלו את השם של הקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא עושה. וברגע שהוא מזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא, בכל דבר גשמי שהוא עושה, הוא משרה עליו ברכה. הוא משרה עליו את הברכה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מוצאים את זה בכל דבר. איך הרי הקדוש כותב? בן אדם הולך עכשיו לקנות משהו לשבת, מה הוא אומר? לכבוד שבת קודש. מכניס את הקדוש ברוך הוא. להכניס כל דבר. תכניס את הקדוש ברוך הוא שותף. יש שותף יותר טוב מהקדוש ברוך הוא בכל מה שאנחנו רוצים בחיים שלנו. אז על ידי זה שהוא מזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא, אם הוא בונה בית, אם הוא קונה משהו, ואומר זה לרצון השם יתברך. אז הקדוש ברוך הוא מסייע בידו ונותן לו סייעתא דשמיא, אז כדאי. והוסיף אומר, לפי זה אפילו מי שקונה בית שגרו בו כבר, גרו בו כבר, מה אני צריך עכשיו להגיד, הרני, גרו בבית הזה כבר, הוא צריך להגיד, הרני קונה, הרני קונה,
ואם הוא סוחר, הרי אני סוחר בית זה לשם ייחוד קודשה ברוך שכינתה, כדי שאני אוכל להתפרנס בבית הזה, ועל ידי זה אני אוכל לעבוד את עבודתו שמו יתברך, וגם כדי שיהיה לי מקום למנוחה, ועל ידי זה אני יכול לעבוד את מלך הכבוד. לא משנה קנית, לא משנה בנית, לא משנה שכרת, לא משנה מה עשית, הכל לכבוד השם יתברך. וגם כתוב שהוא צריך וכדאי בבית, אם יש, עד כמה שיש אפשרות היום, לייחד חדר לעבודתו יתברך. ממש לייחד חדר בבית הזה, ולהגיד, אני מייחד חדר זה ללימוד בתוכו, ובתוכו בעזרת השם אני אלמד, יהיה לי קביעות של תורה גם ביום וגם בלילה, ולייחד גם מקום לתפילה, מקום מסוים בבית, חדר מסוים בבית. ובמדרש תלפיות כתב שיבנה חדרים להתבודד בהם לתורה ולתשובה. כך הוא כתב, וכתב רבנו יונה באיגרת התשובה, שחייב אדם לתקן מקום בביתו, וישים לו שם הלכות או תהילים או סידור תפילות, וכשיפנה מעסקיו הוא סיים לעבוד, אז ילך שמה, קצת לשנות, קצת לקרוא, וגם בתקנה הזאת יפליא עצה על נפשו, לחסוך נפשו מנשחת, ויחשוב על קיצו ויבין אחריתו. צריך לפנות מקום של קדושה בבית. זה יכול להיות ספרייה, זה יכול להיות חדר, אבל צריך לפנות מקום של קדושה. וכתבו בעניין הזה, שכתב בספר שפע חיים, הוא הציע לאחד השואלים ששאלו אותו, כבוד הרב, אני נכנס לבית חדש, עכשיו זה מה אני אעשה? אמר לו דבר ראשון, תכניס ספרייה הביתה ותשים שם ספרי קודש ותקבע מקום ללימוד שלך. רגע מזוזה, זה הדבר ראשון. אמר לו, זה הדבר ראשון שתעשה. ובאמת, למה ככה? כי ברגע שבן אדם, עד שהוא יביא את המזוזה ויעשה חנוכת בית, הוא קודם מכניס את הדברים ועושה את ה... אתה יכול לעשות את זה גם וגם, אין בעיה. לא סותר, שום דבר לא סותר אחד את השני. אומר לו, אבל רק את הסדר של החשיבות, למה? כי ברגע שבן אדם שם ספרייה, הוא קובע מקום, תכף נראה שכל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. כי ברגע שבן אדם עושה דבר של קדושה פעם, ועוד פעם, ועוד פעם באותו מקום, אז כבר שכינה שורה באותו מקום. לכן גם בבית הכנסת, בן אדם יש לו מקום קבוע. ברגע שהוא נמצא במקום קבוע, השכינה שם, השורה שם. ובאמת סופר על רבנו אריה הקדוש, כשהוא היה הולך עם התלמידים שלו והיה מטייל בגליל, פתאום היה עובר שביל וחותך הולך בשביל אחר, שביל חדש. אז שאלו אותו על תלמידים, מה כבוד הרב, השביל הזה טוב, למה חתכת לשם? אז ענה להם שבשביל הזה עכשיו שאנחנו הולכים ביחד, פה פסעו הנביאים, התנאים והמוראים, ולכן השביל הזה מאיר. יש פה קדושה בשביל הזה. אז אני רוצה, אז אני רוצה. מסופר נדמה לי על החזוני שאיזה פעם הוא עצר באיזה מקום, או אחד התלמידי חכמים עצר באיזה מקום בבני ברק שמה, ושמה פתאום עצר והתחיל קצת ללמוד. אז שאלו אותו, מה פה כבר? אמר לו, לא יודע, יש פה איזה קדושה במקום הזה. ובדקו ובררו, וראו שאחד מגדולי הדורות באמת היה תמיד עוצר שמה ולומד. אז הוא ישרה קדושה במקום הזה. זה מה שאומר הארי הקדוש. אותו דבר רבי יהודה הלוי, בקינה שלו, הוא אומר, ציון, הלא תשאלי לשלום אסירייך. והוא קרא בגעגועים, מי תנני משוטט במקומות אשר נגלו אלוקים לחוזייך וצירייך. יהי רצון שתגלה לי את המקום שהקדוש ברוך הוא התגלה, מקום שהיה בו גילוי השכינה. למה? כי שם נשאר רושם, שם יש אור רוחני. לכן מקום שכבר הייתה בו קדושה, הקדושה שם ממשיכה, ולכן מאותה סיבה, שימו לב לדבר מעניין, אולי לא שמתם לב, אליהו הנביא הוא חזר לקבל את דבר השם, איפה? בהר המוריה, שם כתוב בספר מלכים, ובמקום, איפה בהר המוריה? במקום שהאדם הראשון הקריב את הקורבן שלו, קין והבל שם גם כן הקריבו את הקורבן, ונוח כשיצא מן הטבע הקריב קורבן באותו מקום, שם עקד אברהם את יצחק בנו, שם ראה יעקב אבינו, הנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, באותו מקום, בהר המוריה, ושם באותו מקום, בנו דוד ושלמה את המזבח בבית המקדש, עד היום, שם בית קודש הקודשים, כולם באותו מקום, למה? התחילו שרשרת של קדושה, יש קדושה במקום, יש קביעות במקום, צריך ליצור קדושה במקום, לכן אליהו הנביא פשוט הוא המשיך את השרשרת, ככה למעשה גם בעניין המקום והקביעות בתפילה. הצלח כותב על מסכת ברכות, הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו ואויביו נופלים תחתיו. למה? כי בן אדם שהוא מתפלל באותו מקום, הוא מתפלל ממש באותו מקום, באותו מקום הכוונה בית הכנסת קבוע, מניין קבוע, בבית הכנסת עצמו יש לך מקום קבוע,
המקום מתקדש בתפילה הקודמת שכבר התפללת, וקדושת המקום עוזרת לתפילה עכשיו הנוכחית הבאה שהיא תתקבל יותר בקלות. כל תפילה שאתה מתפלל היא מקדשת את המקום שלך יותר, ושערי שמיים נפתחים יותר לפניך. המקום כבר מקודש, אז התפילה יש לה יותר כוח להתקבל. הצירי לידה כבר נפתחו, התינוק יוצא יותר בקלות. ככה זה עובד. מכל הדברים האלה למדנו, כשבן אדם מקדש את המקום לתפילה, לתורה, למצוות, למעשים טובים, אז הרושם נשאר באותו מקום. לכן רבותינו הציעו לבן אדם לייחד גם בבית שלו מקום לתורה, מקום לתפילה. בכל בית יש מקום כזה. ספרייה שם מונחת, יודעים, פה קוראים, פה לומדים, יש חדר מיוחד. גדולי ישראל היו להם חדרים בבתים, היו מייחדים את החדרים האלה. היום הדירות הן קטנות, היום אי אפשר לקנות, איפה לייחד, אין לו מקום. אז אין בעיה, תמצא מקום בתוך הבית, תייחד אותו, מקום אפילו שיהיה קטן, תייחד אותו לשם יתברך. שם תשים את הספרייה, שם תשתדל להתפלל, שם תשתדל ללמוד, גם אתה לא חייב חדר, אתה יכול לייחד מקום לקדוש ברוך הוא. מה העניין שלך? בפינת האוכל שלך, אין לך מקום קבוע? אתה יכול. יש. אתה יכול, יש. אתה זז בפינת האוכל שלך? אני לא. נכון. מצוין. אף אחד לא יושב. מצוין. אתה מחזק את מה שאני אומר. גם בפינה שאתה יושב. ודרך אגב, אתה יושב בפינה שלך, אף אחד לא יושב שם, הילדים לא יושבים שם, מחזק את הקדושה של המקום, זה חלק מכיבוד הורים. שלא ישב הבן במקום של אביו, זה חלק מהכיבוד הורים, חלק מהקדושה שאתה משרה במקום. ובכנסת חייב להיות מקום קבוע? צריך להשתדל שיהיה מקום קבוע. כשאנחנו מדברים על מקום קבוע, זה לא כיסא. זה בדרך כלל כיסא, כי אתה מתפלל ליד הכיסא שלך. אבל כשמדברים על לקבוע מקום לתפילה, הכוונה לתפילת 18, להתפלל באותו מקום. באותו מקום תפילת 18. כי אני רבתי מול הבית הכנסת, בגלל שיקוד מושב, הוא אומר לי, בשום מקום בבית הכנסת אין שמות. בסדר. יושב מה שרוצים. בסדר, ברוך השם, ברוך השם, גם טוב. צריך להשתדל, להשתדל. אם אפשר, אתה לא יכול עכשיו לבוא ולריב עם אנשים בבית כנסת, נכון? זה לא המטרה. אם אפשר, ואתה יכול לקבוע לך מקום קבוע לתפילה בבית הכנסת, תזכה. הוא אומר לי, הנה. יש מקומות שיש. לפני המתפלל, זה עוד דין אחד אחר. עכשיו, משם אנחנו עוברים, זו הייתה הקדמה. מנהג ישראל קדושים לערוך חנוכת בית. מה המקור והמדרש לערוך חנוכת בית? המקור זה במדרש תנחומה. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בשש ימים, והונח ביום השביעי ברכו וקידשו, שימו לב ללשון של המדרש, כמי שבנה את ביתו וגמר את עבודתו ועשה יום טוב. ככה הקדוש ברוך הוא סיים לבנות את העולם, עשה קידוש, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו כמי שבנה את ביתו וגמר את עבודתו ועשה יום טוב. ומצאנו עוד רמז בתורה הקדושה, ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מהאיש הירא ורך הלבב, מהאיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. מה זה לא חנכו? חנכו, חינוך, זה לשון, רש"י מסביר, חינוך זה מלשון התחלה. חנוך לנער על פי דרכו, בהתחלה שלו כבר. חינוך זה מלשון התחלה. אז אם הוא נמצא ממש בהתחלה, הוא עדיין לא עשה לו חנוכת הבית, יש בית חדש, אבל עדיין לא עשה לו חנוכת הבית, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכהו. בתלמוד הירושלמי כתוב, המכניס חפציו הצריכים שמירה לבית, ונעל את הבית, הרי זה כמי שחנכו, והתחיל להישב בדירה. וככה כתב הרמב״ם. ובתרגום יונתן בן עוזיאל כתוב, מה זה ולא חנכו? שימו לב לתרגום יונתן בן עוזיאל. ולא קבע במזוזתה לשכלוליתה. זאת אומרת, שאומר תרגום יונתן בן עוזיאל, מה זה חנוכת הבית? זה קביעת המזוזה. קביעת מזוזה זה תחילת הישיבה בבית, זה חנוכת בית. זה תרגום יונתן בן עוזיאל. לא חנכו? לא קבע מזוזה בבית. חנוכת בית זה קביעת מזוזה. אמנם, הרד"ק בספר שורשים הוא כותב שהתחלת האכילה בבית, האכילה הראשונה שבן אדם אוכל בבית, זה נקרא חינוך, זה נקרא חנוכת הבית. ולכן יש מנהג, מה עושים בחנוכת בית? עושים סעודה ושמחה. באכילה הראשונה שיוכלו בבית החדש, יעשו אכילה של מצווה, סעודה של מצווה, וזה שיטת הרד"ק, לאו דווקא כמו שאומר תרגום יונתן בן עוזיאל, וככה כתב בספר השורשים לרבי יונתן בן ג'נח, הוא מבאר שמה, ויחנכהו את בית השם, דהיינו שעשו סעודה. אז יש מנהג קדום לעשות סעודה בחנוכת הבית. בשו"ת תורה לשמה, כותב הבן איש חי, שיש ראיה גדולה מהזוהר הקדוש לדבר הזה שנקרא חנוכת בית. וככה כותב הזוהר הקדוש, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חנוכה של הבית
במה הוא? בסעודה. ככה אמר, את המילה בסעודה. אף אתם הביאו קורבנות בעת הקמת המשכן. אז יש יסוד לחנוכת הבית על פי הזוהר, לפי מה שמובא, לפי מה שמביא, הזוהר הקדוש. וכמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, במסכת קריטות, על דברים הבאים על השולחן בתחילת השנה, לסימן טוב, יש מעלה מיוחדת בעריכת הסעודה בתחילת בורו של האדם לדירה. מה אנחנו עושים כל שנה? אנחנו עושים ראש השנה, מביאים הטעמים על השולחן, וזה לסימנה טובה, זה לסימן טוב, זה לזכר טוב, וזה, אלה לדבר, שיהיה לנו שנה טובה ומבורכת. נכון? זה מה שאנחנו עושים. אותו דבר, כשבן אדם נכנס לדירה חדשה, שיהיה לו סימן טוב, כמו בתחילת שנה, מה הוא עושה? הוא עושה סעודה, כדי שיהיה לו לסימן טוב, ושיהיה לו בעזרת השם, למזל טוב. ולכן, טוב שיאמרו שירות ותשבחות, ויזמינו תלמידי חכמים שיאמרו דברי תורה בסעודה, וטוב שבעל הבית עצמו גם יאמר מזמורים, וקצת מאמרי חז"ל שמתוקנים לחנוכת בית, ויש בזה צורך מאוד. ואחרי הקריאה, נוהגים לומר בקשה ותפילה על בני ביתו ובני, על ביתו ובני ביתו, שיהיה מוצלח בבית הזה, באושר, בנים, בריאות, חיים טובים, ויזכה הוא ובני הבית שלו ללמוד תורה ברווח, לקיים מצוות, מעשים טובים, ויענו המסובים, אמן, ויברכו אותו. ובסדר חנוכת הבית שתיקן הגאון רבי חיים פלאצ'י, זה נמצא בסוף הספר נמצא חיים, כתב שהעיקר, העיקר, העיקר בחנוכת בית זה לא חינגות ועניינים. מה העיקר? להביא תלמידי חכמים, ואם הם עניים ואין להם מה לאכול, עוד יותר טוב. הוא זוכה, כי הוא מענה אותם ועושה צדקה עם עמלי תורה, ועליו נאמר, אשרי בונה ביתו בצדק, ועל ידי זכות התורה זוכה שהבית שלו יהיה נכון וקיים לעד. ובשוט ציץ אליעזר העלה שאולי סעודת חנוכת הבית היא נכנסת גם בגדר זה אלי וענווהו, התנהל לפניו במצוות. סעודה זה חלק מהעניין הזה. ובאמת בפוסקים נחלקו האם סעודת חנוכת בית היא נחשבת לסעודת מצווה או סעודת רשות. מה זה סעודת מצווה בדרך שאנחנו מכירים? ברית מילה, סעודת מצווה. חתונה, סעודת מצווה, סיום מסכתא, סעודת מצווה, מה עם חנוכת בית? אז גם על חנוכת בית יש מחלוקת האם הסעודה שאנחנו עושים היא נקראת סעודת מצווה או סעודת רשות. אם בכל מקרה אמרנו עליה דברי תורה, אז הסעודה היא אוטומטית הופכת לסעודת מצווה, אז ככה שאין לנו בעיה. אז יש אומרים שהיא לא נחשבת לסעודת מצווה, אלא אם כן אמרנו דברי תורה והפכנו אותה לסעודת מצווה, אלא רק סעודת רשות. ויש אומרים שרק בארץ ישראל, כל סעודה שאתה עושה ככה חנוכת בית, דווקא בארץ ישראל, היא נחשבת לסעודת מצווה. ובחוץ לארץ זה נחשב לסעודת רשות. אבל בשו"ת הרדב"ז ובשו"ת דברי מלכיאל ובתורה תמימה כתבו שאין כל כך ראיה מהירושלמי. מכל מקום לדעת התלמוד הבבלי שהם למדו שמה ולא חנכו פרט לגזלן, לכאורה בית שנמצא בחוץ לארץ גם בו שייך מצוות חנוכת הבית. אז, וככה פסק גם רבן יוסף חיים מבבל, שאפילו בחוץ לארץ הסעודה היא נחשבת לסעודת מצווה. וככה כתב בשו"ת ארץ הצבי, שלפי התרגום יונתן בן עוזיאל, שלמדנו שהעיקר זה שהמזוזה היא נחשבת לחנוכת הבית, אז אם כן, הרי אין בית בלי מזוזה, אז גם הרי בחוץ לארץ הוא חייב במזוזה, אז ממילא שם הוא גם חייב בחנוכת בית, אז גם שם תיקרא הסעודה, היא תיקרא סעודת מצווה. ומה באמת הטעם, וזה הכי חשוב, מה הטעם לתיקון חנוכת הבית? למה אנחנו קוראים חנוכת בית? אז כתב הגאון רבי יצחק אלפיה, התיקון הוא לצורך בני הבית הבאים לשכון בתוך הבית להצלתם, תקשיבו טוב, מן המזיקים בר מינן. כשהיה ריק מהבית, כשהבית היה ריק, המזיקים איפה הם הולכים לבוא? במקומות שהם ריקים מבני אדם. הם מתיישבים, נכנסים בתוך קירות, ורק על ידי התיקון הזה, הבית מנוקה מהם. כמו שכתב בספר טוב טעם על הפסוק, פן תרבה עליך חיית השדה. אז הוא שואל שם, מה זאת אומרת? מה, חיית השדה היא קשה מבני אדם? הרי ישראל ניצחו בני אדם שיש בהם שכל ותחבולה במלחמה. עם ישראל זה עם חכם. אז כל שקל שננצח את חיית השדה, מה, אני צריך לפחד מחיית השדה? אנחנו את האיראנים גוברים עליהם. אז חיית השדה יפחיד אותנו, אלא מה? מי זה חיית השדה? חיית השדה הכוונה למזיקים. שמזיקים בני האדם לא יכולים עליהם, כי הם לא רואים אותם אפילו. איך אנחנו מבטלים אותם? על ידי לימוד התורה הקדושה, הבית יהיה מנוקה מהמזיקים ומכל מעין בשין. ועוד הוא הוסיף עוד יותר מזה. אז תגיד, רגע, אז אם היו גרים לפניי, היה גר פה גדול הדור, שכל היום למד פה תורה, וברוך השם עשה קדושה וזה, אז לכאורה אנחנו לא נצטרך לעשות חנוכת הבית. אז הוא הוסיף שמה, אף עם הדרים הקודמים באותו הבית,
אף אם הדרים הקודמים באותו הבית היו צדיקים ויראי השם, ולא עוד, אלא אפילו אם מי שבא לדור בו עכשיו הוא צדיק ויראי השם, ומעשיו רצויים לפני האל ברוך הוא, מכל מקום, היות ופעמים רבות בגלגולים הקודמים נשמתו של האדם הייתה בגוף שהוא לא כל כך טוב, והכעיס את הבורא במעשים המכוערים שלו, ולא היה מרוצה לפני השם יתברך, או שהיה בן אדם שהיה עם הארץ לא כל כך חכם, והיה גר במקום הזה ועשה דברים שהם לא כל כך, ואתה אפילו לא יודע, ואז קיים החשש שמא הסתרה אחרה תתעורר שמה להזיק אותו, כמו שכתוב בתיקוני הזוהר, לכן טוב להקדים תרופה למכה. איך מקדימים תרופה? על ידי לימוד התורה ונתינת הצדקה והסעודה הראויים לה. יש שלושה דברים חשובים שבן אדם צריך לעשות בחנוכת בית. שלושה דברים: לימוד תורה, נתינת צדקה וסעודה. ועל ידי השלושה דברים האלה הוא מסלק כל מרעין בישין מעין. ולכן גם השוכן בבית בסחירות, זה לא שלי בכלל, מה אני צריך? עצה טובה היא לערוך חנוכת הבית. שימו לב, זה עצה טובה, כי מצד הדין, תחפש הלכה, אין הלכה של חנוכת בית. זה הנהגה שהיא טובה ומצוינת, אבל אין הלכה. זה לא כמו להניח תפילין. זה הנהגה שהיא מצוינת לטובתך. ובפרט, אם גרו שם אנשים שאתה לא יודע מה עשו בבית הזה לפני זה. לא יראה השם. יש לתקן את הבית והכל מכל כל. וזה מה שיעץ הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק לברכה. הוא תמיד כשאנשים היו באים אליו, דבר ראשון אמר להם, תעשו חנוכת בית. כבוד הרב, רק עכשיו העברנו ארגזים. אמר להם, אל תשנו בבית לפני חנוכת בית. אין לנו מניין. אמר להם, לא צריך, גם שלוש מספיק. אבל אין, רק אני, גם אתה מספיק. העיקר לעשות חנוכת בית. לא לישון בבית, בלי חנוכת הבית. ויש שנהגו לערוך תיקון כרת ופדיון להם ולבני ביתם, כדי לחפר על עוונותיהם, להיות שמורים מכל מיני משחיתים על ידי פדיון נפש ותיקון כרת, שלומדים ומדדדים שינה מעיניהם עד אור הבוקר, ושווים בתשובה שלמה, ואם כבר מוציאים אוצרות על שכירות הבית, על ההובלות, על הסיוד, על הצביעה ועל הכל, אז כבר יוציאו כסף גם על הפדיון והצדקות, ואז יפתחו בקדוש ברוך הוא שעושים את החנוכת בית כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו בבית הזה. ואור החיים הקדוש כותב שגם מועיל לבן אדם שהוא עכשיו עובר דירה ועובר ממקום למקום, הוא יכול לכוון שעכשיו הוא בעצם עובר דבר שנקרא גלות. אור החיים הקדוש כותב בסוכה, כשאנחנו יוצאים מהבית לסוכה, אז אם בן אדם חס ושלום היה מתחייב חובת גלות, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יצאת מהבית לסוכה, אתה כבר גלית, גמרנו, אתה לא חייב גלות. אז הוא יכול לכוון, כשהוא עובר דירה גם, אם חס ושלום הוא יצטרך חובת גלות, אין יותר גרוע מלעבור דירה, נכון אופר? קשה, זה כמו גלות. לעבור דירה ולהעמיס ולסדר והכל, זה ברוך השם, זה גם סוג של כפרת עוונות. והואיל ועל ידי הטלטול מבית לבית, נחשבים הדיירים האלה כאילו באו בגלגול חדש לעולם הזה, אנשים חדשים לגמרי, ואז נעשים כבריאה חדשה שאין בה מום, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, הרי שבצירוף הצדקה להגונים והסעודה לכבוד השם בשמחה של מצווה, בזה משרים קדושה בדירתם, בחצריהם ובטירותם, ותבוא עליהם ברכת הטוב. ככה כותב קונטרס היחיאלי. ומעכשיו אנחנו מבינים שחנוכת בית זה גם מי שמזיז את החפצים שלו מדירה גדולה לדירה קטנה. כי עיקר המטרה של חנוכת הבית זה בעצם לתקן את הפגמים הרוחניים שיש בדירה, כדי שנתחיל לחיות בה עכשיו בקדושה ובטהרה. אין עניין של חדש, לא חדש, ישן, שכירות, קנייה, בנייה, שיפוץ. הרב קניבסקי, אפילו שאלו אותו, אמר, בן אדם שרוצה לעשות חנוכת בית, אבל הוא יודע ולא יודע, אמר, ברגע שמסיידים את הבית, צובעים את הבית, עושים חנוכת בית. מה הבעיה? הרי חנוכת בית זה לא ברכה, זה סך הכל, תכף נראה מה קוראים בחנוכת בית, זה סדר של לימוד תורה, זה פשוט סדר של לימוד תורה, זה נקרא חנוכת בית. וכתב, אז אם כן חנוכת הבית, במה מקדשים אותו? בתורה, בסעודה ובצדקה. אז כותב הגאון רבי יצחק אלפי, המינה קדוש הוא ברוב תפוצות ישראל, שבן אדם שהוא מגיע לגור בבית, לעשות סדר חינוך הבית בשלושה דברים טובים, בתורה, בסעודה ובצדקה. ונסביר, בתורה, סמך למנהג הזה להתחיל את הבית בתורה, לומדים את זה מחנוכת המשכן, בימי משה רבנו, שהקריבו הנשיאים עולות ושלמים להשם לאכילה, מתי הקריבו את זה? שגמרו לבנות את בית המקדש.
אז הם עשו, וכן בניין, וכן בבניין שני בימי עזרא. והיות והיום אין לנו בית המקדש, אנחנו לא יכולים להקריב קורבנות ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה נתת לנו בית, אין לנו בית המקדש. לכן תקנו לנו חז"ל סדר חנוכת הבית, ועל ידי זה שאנחנו הוגים ולומדים את סדר חנוכת הבית, אנחנו מקיימים, ואנחנו לומדים שם חלק מהתורה שבכתב והתורה שבעל פה, אנחנו מקיימים את המימרה ונשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת, במקום קורבן שהיינו צריכים להביא, אם היה בית המקדש, כי זה מה שנהגו כולם, אין לנו בית המקדש, על ידי שאנחנו מזיזים בפה שלנו ולומדים תורה ומקדשים את הבית, זה נקרא בדיוק כמו הקרבת קורבן, וזה לימוד התורה. אז זה לעניין לימוד התורה. לגבי הסעודה, אחרי שהגו בתורה הקדושה, אז בהכרח שהסעודה הזאת, ברגע שלמדת התורה, שימו לב, אתה מרים את הסעודה מדרגה של סעודת רשות לסעודת מצווה. ובזה היא נחשבת כשולחנו של מקום. זה השולחן אשר לפני השם, וזה נחשב כמו מזבח שמחפר על העוונות של האדם, כמו שכתוב בפרקי אבות בפרק ג' משנה ד', שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה כאילו אכלו משולחנו של מקום. ויש ראיה גדולה מהזוהר הקדוש שיש לעשות את חנוכת הבית דווקא, כן, דווקא בסעודה. לא סעודה גדולה, הכוונה לברכות, אם אפשר כמובן עם לחם. ונהגו להביא יין לסעודה הזאת, שזה במקום נסחים, ועוד כדי לברך את ברכת המזון על כוס של יין. ואם בכלל הוא עושה סיום מסכת, תבוא עליו ברכת התור. אז אמרנו תורה, ואמרנו סעודה, מה נשאר לנו? צדקה. הצדקה, מה הטעם שנותנים צדקה כשבן אדם עכשיו נכנס לבית ועושה חנוכת הבית? הואיל וידוע שבכל שמחה שיש לאדם, הוא צריך לשתף את הקדוש ברוך הוא בשמחה שלו, כדי שהקדוש ברוך הוא ישרה, הוא צריך לשתף אותו בשמחה, ובפרט בבית של האדם, שבוודאי חייב לשתף את הקדוש ברוך הוא בשמחה הזאת, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שמאחל לומדים שצריך האדם לשתף את הקדוש ברוך הוא בשמחה שלו. מאיפה לומדים את זה? שכתוב, ישמח ישראל, ברוך הבא, ישמח ישראל בעושיו, כתוב בעושיו ולא בעושו, כתוב בעושיו, מה זה בעושיו? ללמדנו שהקדוש ברוך הוא ואביו ואימו של בעל השמחה, אפילו שנפטרו מהעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מביא אותה מגן עדן לאותה שמחה, ליטול חלק באותה שמחה. בן אדם היה בחתונה עכשיו, ולא עלינו, החתן מסכן, נפטר אבא שלו, נפטרה אמא שלו. בחתונה הזאת, כותב הזוהר הקדוש, כתוב, ישמח ישראל בעושיו. מה זה עושיו? מי זה עושיו? מי עשה את האדם? שלושה שותפים בו באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אז גם אם אביו לא נמצא בעולם, הוא נפטר מן העולם, ועכשיו הבן שלו שמח, הרי הקדוש ברוך הוא נמצא שם, השכינה נמצאת שם, מביאים גם את האבא שלו לשם. מביאים אותו מהעולם האמת כדי שישמח בשמחה של הבן שלו. ככה כותב הזוהר הקדוש. וכתב הגאון רבי יצחק אלפיה, איך אפשר לשתף את הקדוש ברוך הוא בשמחה שלי? איך אני יכול לשתף את הקדוש ברוך הוא בשמחה שלי? מה השמחה האמיתית של הקדוש ברוך הוא? שאדם מקדים צדקותיו לעניים ואביונים ותלמידי חכמים הירים וצניים. איך הקדוש ברוך הוא שמח? כשאתה נותן צדקה לעני, הקדוש ברוך הוא אומר, זהו, זה השמחה שלי. אז אם אני צריך לשמח את הקדוש ברוך הוא, אני צריך לתת צדקה. וזה בחנוכת בית, נוהגים לתת צדקה. נוהגים לתת צדקה. שלושה דברים. סעודה, תורה, סעודה וצדקה. ועוד, על ידי נתינת הצדקה בעין יפה ובמידה מרובה שנתן לו הקדוש ברוך הוא, מגרש ממנו ומעל בני ביתו כל מיני עין הרע וסדרה אחר. לא, לאו דווקא, תראה, אם הקופת צדקה היא מיועדת לצדקה, בוודאי שכן. אתה יכול לתת למישהו. למה יש קופת צדקה בבית? אין בעיה, צדקה, הכוונה לתת צדקה. לא משנה איך ולא משנה באיזה דרך אתה עושה, הכוונה לתת צדקה. יש בן אדם, אין לו קופת, אין לי קופת צדקה בבית. אני, ברוך השם, דרך צ'יק צ'יק צ'יק. אני מתקתק את הצדקות. נכון, ברוך השם. לי יש קופה. מצוין, תיתן בתוך הקופה צדקה, והצדקה הזאת הולכת לאנשים שצריכים, זה הכוונה לצדקה. ברוך השם. ולמרות שהקונה דירה, שימו לב, ראוי לעשות סדר הלימוד בעשרה. בן אדם עכשיו רוצה לעשות חנוכת בית, אז אם שואלים אותו, אז התשובה היא, צריך להשתדל לעשות מניין. לקחת מניין ולעשות עשרה. מכל מקום, הסוחר בית, אפשר לעשות הלימוד בשלושה. אפשר גם בשלושה ועד עשרה תלמידי חכמים או אנשים מהגונים יראה השם, אבל להשתדל שזה יהיה לא פחות משלושה אנשים, נכון עופר? לא פחות משלושה אנשים, כדי שתהיה שם השראת השכינה, כי גם בשלושה השכינה שרויה, ובעשרה השכינה לא רק שהיא שרויה, היא מקדימה ובאה,
היא מקדימה את עצמה והיא באה. וגם בסעודה, אפילו בדבר מועד של מזונות שיוכלו לברך עליו לפני השם, תחילה וסוף, כל אחד כפי היכולת שלו, זה יכול להיות מזונות, זה יכול להיות לחם, זה יכול להיות הכל, יעשה הלימוד והתיקון הזה. דבר גדול, ככה כתוב, ככה כותב, הקונטרס היחיאלי. וזה דבר גדול בחנוכת בית. והמנהג הוא לקרוא את סדר חנוכת הבית, שתיקן מרן אחידה בקונטרס תורת שלמים, זה מה שאנחנו מכירים בחנוכת הבית. מה לומדים שם? מה יש שם? שימו לב, אז לפי הסדר, לומדים קודם כל משניות, מסכת ברכות, מסכת ביצה ומסכת תמיד. מסכת ביצה היא גם נקראת מסכת יום טוב. אז ברכות, יום טוב תמיד, ראשי תיבות, בית. נכון? ברכות, יום טוב תמיד, ראשי תיבות, בית. ומספר המשניות שלומדים, ומספר פרקי המשניות שלומדים מתוך המסכתות האלה, זה 21, כמניין שם השם, אהיה, שישרה בבית הזה. ולאחר מכן, מה עושים? קוראים זוהר. שם כתוב שכאשר מתחיל האדם לבנות את ביתו, הוא צריך לומר בפה שלו, כמו שאמרנו מקודם, שהוא בונה אותו לעבודת השם יתברך. הוא אומר את זה כשהוא קורא את הקריאה של הזוהר, זה כתוב בתוך הזוהר, שהוא בונה את זה לכבוד השם יתברך, ובזה גורם שתשרה על ביתו סייעתא דשמיא, והקדוש ברוך הוא מזמין עליו קדושה עליונה וקורא עליו שלום, שישרה בביתו שלום. לאחר מכן לומדים את הגמרא בבבא מציעא, שם מסבירים את הפסוק זה לקראת הסוף, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, וברמב״ם שכתב שדרך בעלי דעה שיקבע אדם מלאכה המפרנסת אותו תחילה, בן אדם קודם כל הוא מוצא לעצמו פרנסה, אחרי זה בונה דירה, ולאחר מכן מתקדם בחיים, ככה כותב הרמב״ם. וברמב״ם העוסק בעניין בית המקדש והמנורה והקורבנות, זה מה שלומדים בסדר חנוכת הבית, ללמד את האדם שצריך שיקדש את ביתו כבניין בית המקדש, לא פחות, והקורבנות על ידי עסק התורה וקדושת הפה והמחשבה בבית אשר ישכון. ובקונטרס החיילי שאנחנו מזכירים אותו הרבה פעמים, מוסיף שיש כאלה שלומדים עוד 5 מסכתות. איזה מסכתות? מכות, יומה, שקלים, עוקצין וראש השנה. שזה ראשי תיבות, מם, יוד, שין, עין, רש, שזה הקליפה של הסתרה האחרה שממונה להחריב את הבית. אז אנחנו לומדים את המסכתות האלה כנגדה כדי לעצור אותה. שלא תיכנס לבית, שבבית הזה ישרה רק ברכה והצלחה. ולכן, כשבן אדם מגיע לשכון בבית, הוא עורך חנוכת בית, משתדל לעשות את זה עם 10 אנשים, בלימוד תורה, בסעודה ובצדקה, ובאמת צריך להבין מה העניין לכל הטקס הזה שאנחנו עושים בחנוכת הבית. מה העניין? אלא העניין כתוב בתורה, ואנחנו מסתכלים על העניין הפנימי. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. המהר"ם אלשיך כותב, לא כתוב, עשו לי מקדש, איך כתוב צריך להיות, ושכנתי בתוכו. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו. אבל לא כתוב בתוכו, אלא כתוב בתוכם בלשון רבים. לרמוז ולהורות לנו שכל יהודי באשר הוא יהודי, מצווה עליו לקדש את ביתו, את הבית שלו, ולעשות אותו מקום להשראת השכינה. וזה לא רע לכלל ישראל, אלא לכל יהודי ויהודי שיכניס את השכינה לתוך הבית. ויקדש אותו. איך הוא מקדש אותו? על ידי דברי תורה וקידושים ומחשבות טובות בתוך הבית. זה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך הבית של כל אחד ואחד. עכשיו אנחנו מבינים את המנהג של ישראל לחנוך את הבית החדש בדברי תורה ובקביעת מזוזות על הפתחים וברכות הנהלים. כך אנחנו מתחילים את הכל כמו שצריך ברגל ימין. עכשיו שימו לב לחידוש יפה ונפלא שמובא בספר יראת השם. איך אנחנו צריכים ואיך אנחנו נזכור מה בדיוק צריך לעשות בסדר חנוכת הבית ושלא נשכח. אז הוא הביא רמז בספר יראת השם. הוא אומר, כדי שהבית יבורך, איך אנחנו מתחילים תמיד ברכה? בסימנה טבע, נכון? בסימנה טבע. ומה זה סימנה טבע? על מה אומרים בסימנה טבע בהתחלה? על בראשית. כשאנחנו מתחילים לקרוא ספר בראשית, אומרים בסימנה טבע. אז בראשית זה ראשי תיבות, בית. בית זה ברכות הנהנים שמברכים בסעודה. לאחר מכן יש לנו רש. מה זה רש? רש זה רינה וזמרה. צריך לשיר בבית, להכניס בו שמחה. יש את הפיוט שחיבר הבן ישחי, שחייבים לשיר אותו בחנוכת בית. על בית זה ויוש והוא, זה חיבר הבן ישחי, הבן יוסף חיים מבבל. תהיה ברכת אליהו. אז מכניסים רינה וזמרה. א', מה זה א'? א', שימו לב, זה א' נחה. כשאנחנו קוראים בראשית את א', לא שומעים. בן אדם לא שומע את א', זה א' נחה. למה? זה רמז למי? לאישה ולבנות, שהן יהיו צנועות. כל כבודה בת מלך פנימה, לא שומעים אותה. א' נחה. וגם א', זה מהראשי תיבות של אמונה.
שישים ביטחונו בקדוש ברוך הוא, שיצליח אותו בבית הזה. ולכן שרים ומסמכים אותו שלא ייפול רוחו מהמשכנתא שהוא עכשיו התחיל לקחת. אל תדאג, שים אמונה, א' זה אמונה. שין, מה זה שין? שהחיינו. לא מברכים על בית ברכת שהחיינו. אני חושב שהרב עובדיה כותב איפשהו, אם יש לו בית שהוא ממש שמח בו, מתי הוא שמח בו, אם הוא אין עליו משכנתא. היום כולם לוקחים משכנתא, אז הוא לא כל כך שמח, כי זה בית של הבנק. אבל אם יש בית עליו שהוא לקח אותו בלי משכנתא והוא שמח, אז אולי יש עניין לברך ברכת שהחיינו. אבל הלכה למעשה, לא נוהגים היום לברך ברכת שהחיינו על בית חדש. מה כן אפשר לעשות? לוקחים פרי חדש או בגד חדש, מברכים עליו ברכת שהחיינו, ומכוונים לפתור את הבית עצמו. יוד, בראשית, יוד, מה זה יוד? יפרו וירבו בתורה בבנים ובבנות. פריה ורבייה, יוד זה פריה ורבייה. ותף, שימו לב שגם היוד היא שקטה. גם היוד היא נחה. למה? כי זה פריה ורבייה, זה דברים שהצניות יפה להם. יפרו וירבו בתורה גם כן וגם כן בבנים, בצניות. ותף זה תלמוד תורה, שישמע בבית הזה לעולם. זה ראשי תיבות בראשית. זה ראשי תיבות בראשית. וכשעורכים את חנוכת הבית, לא זו בלבד שהלימוד והסעודה והצדקה גורמים לקדושה ולהצלחה לבני הבית שגרים בו, אלא שגם הבית מבורך לעניינים אחרים. לדוגמה, במידה וירצה בעל הבית בעתיד למכור את הבית, אז יהיה לו ברכה במחירה שלו. עשית חנוכת בית, אל תהיה מוטרד. כמו שמסופר על יהודי שהוא רצה למכור את הבית, ניסה מתווכים, הפך עולם, לא הצליח. הלך לרב שלו להתייעץ, שאל אותו הרב, אולי כשנכנסת לדירה לא עשית חנוכת בית? אמר לו, באמת לא עשיתי חנוכת בית, אבל כבר עבר 40 שנה ואני רוצה למכור את הבית. אומר לו, לא נורא, תעשה עכשיו חנוכת בית, תביא 10 אנשים, ובעזרת השם יהיה לך ברכה והצלחה במכירה. זה מה שעשה, ומכר את הבית בתוך תקופה קצרה. למה בית, חנוכת בית חייבים, חייבים, חייבים לעשות. על חנוכת בית אנחנו לא מוותרים. עוד כתב בזוהר הקדוש שלגבי מזוזה. הרי בזוהר הקדוש היא כותב שיש מצווה מיוחדת לקבוע מזוזה בפתחי הבית והחדרים. למה? שני סיבות. א', כדי שיהיה אדם נשמר על ידי הקדוש ברוך הוא כשהוא יוצא מהבית וכשהוא נכנס לבית. ודבר שני, זה כותב הרמב״ם, שיהיה זיכרונו של האדם בקדוש ברוך הוא תמיד ולא ישכח אותו. הוא רואה את המזוזה, הוא נזכר בקדוש ברוך הוא. זה העיקר והתכלית של המזוזה, לא לנשק אותו. זה בכלל לא חייב. יותר חשוב, אם אתה מנשק, תבוא עליך ברכה ותזכור. אתה רואה מזוזה, תיזכר בקדוש ברוך הוא. עוד כתב בזוהר הקדוש, שבשעה שכוחות החיצונים מתקרבים אל פתח ביתם, אל פתח ביתו של האדם, הם רוצים להיכנס לבית ולעשות בלגן, כל מיני מזיקים, מזיקים רוחניים, והם זוקפים את הראש והם רואים את השם של הקדוש ברוך הוא נמצא על המזוזה מבחוץ, שומר דלתות ישראל, שדי, ראשי תיבות, מיד הם יראים ונפחדים ובורחים מהבית הזה. אומרים, הקדוש ברוך הוא נמצא פה, אנחנו לא מתעסקים ולא מתקרבים. ובאמת, האות יוד של שם השם של שדי, היא שרשומה על המזוזה, זה כמו טבעת ושלשלת ליצר הרע שהוא נקרא גם שין דלת, שד. מוסיפים את היוד, הנה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו פה בבית. וזה המזוזה שהיא נמצאת בפתח הבית. וכשאדם מתקן מזוזה לפתחו, אפילו יצר הרע, בעל כורחו, הוא שומר אותו. ואומר על השער ההוא, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. ולכן אומר הזוהר הקדוש, מה זה מזוזה? למדנו את זה פעם. מזוזות זה מלשון, זז מוות. זה הכוח של מזוזה. הוא מזיז מוות מהבית הזה, הוא לא נותן רשות למלאך המשחית לחבל. זה מזוזה, זוז מוות מהבית הזה. ככה כותב הזוהר הקדוש. ולעומת זאת, מי שאין לו מזוזה בפתרו, הוא נרדף על ידי מזיקים והמקטרגים ביום ובלילה, וגם בחלום הם מצערים אותו. אנשים לפעמים עובדים על עצמם, הם אומרים, נשים מזוזה, אני לא מאמין לזה. אני אשים רק בחוץ שלא יבלבלו לי את המוח. וצרות פוקדים אותם, ועניינים, מה זה רק בכאילו? תבדוק ממי אתה קונה, תדעוב מה אתה קונה. מזוזה זה הפתח של הבית, הקדוש ברוך הוא נמצא שם ושומר עליך. זה דבר שהוא חשוב, חשוב, חשוב ביותר. ועוד כתוב בתלמוד על ריש גלותא, שהוא בנה את הבית שלו, גם כשאתה נותן ואתה רוצה להתקין מזוזות, תשתדל שמי שמתקין את המזוזה, איזה רב, איזה תלמיד חכם. כי שם מסופר בגמרא במסכת מנחות על ריש גלותא, כשהוא בנה את הבית שלו, הוא אמר לרב נחמן שיקבע לו מזוזות. משמע מפה שיש לכבד אדם חשוב, אדם גדול בתורה, בקביעת המזוזות. בקביעת המזוזות יש עניין במזוזה. ולמה אני מדבר על המזוזה? כי היות ואמרנו שהתרגום יונתן כותב שקביעת המזוזה זה חנוכת הבית, וזה לא סתם חנוכת הבית. עכשיו שימו לב, כתב הבן ישחי דבר מעניין.
הוא כתב, אחרי שהוא קובע את המזוזה, עשה קביעת מזוזה, עושה חנוכת בית, קביעת מזוזה, ינשק אותה ויאמר, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו, ויכוון את האותיות השניות. השער להשם צדיקים, שימו לב, השער האות השנייה שין, להשם האות השנייה יוד, צדיקים האות השנייה דלת, מה יוצא? שין דלת יוד שם השם, לכוון שם השם, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. וזה רבותיי המעלה והגדולה של חנוכת הבית. ולכן סיפר המשמש היה של הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה. הוא סיפר פעם שבא אליו בן אדם אחד, לא עלינו, שהבן שלו רצה להתגייס בצבא, רצה להתגייס לקרבי. קרבי, אני רוצה ללכת לקרבי. ככה הוא החליט שהוא הולך לקרבי. ואבא לא רצה. למה? כי בן אחד לא עלינו, הלך בצבא. בן שני לא עלינו, נפטר בתאונת דרכים. עכשיו הוא אומר, זה ילך והולך לקרבי, מה יישאר לי? לא, לא, אני לא מוכן. אז הם התחילו להתווכח ביניהם, אמרו, טוב, בוא נלך לרב מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה, מה שיגיד לנו אנחנו נעשה, מה שהוא יפסוק לנו אנחנו נעשה. הלכו לרב אליהו וסיפרו לו, אמר לו, תגיד לי, איפה אתה גר? אומר לו, באיזה דירה? בבקעה בירושלים. אומר לו, עשית חנוכת בית? אומר לו, לא, אבל עבר 20-30 שנה. אמר לו הרב אליהו, תעשה חנוכת בית ואתה יכול לשלוח את הבן שלך לצבא לחיים טובים ושלום. ככה אמר לו. לכן רבותיי, זה חנוכת בית וזה המעלה של חנוכת בית, וכדאי לעשות חנוכת בית. ומי שעכשיו יושב פה בשיעור ואומר, רגע, עשיתי או לא עשיתי, אז אם אתה בספק, תעשה עשיתי. עוד פעם, אתה לא מפסיד, שיפצת את הבית. גם שבאים לרבנית של הרב עמוס, שואלת אם עשית חנוכת בית. עוד דבר, גם אם עשית, אני אומר לך, תעשה עוד פעם, כי זה לא מוזיק, כי זה רק מועיל. כי כמו שאמרנו, חנוכת הבית באמת זה לימוד תורה. הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה היה אומר שאת התיקון הזה שאנחנו קוראים, אנחנו קוראים שם את המסכתות וכל העניינים, אנשים רגילים לחלק, מסיימים את התיקון ב-10 דקות, מה הבנת, מה זכרת, לא הבנת כלום. אומר הרב עובדיה, זה תיקון שהוא חשוב, תלמד אותו כמו שצריך. לכן הרבה פעמים הוא היה הולך למקומות והיה רואה ששם את התיקון זה לא תיקון, היה אומר להם תעזבו את התיקון, היה נותן להם שיעור. כי המהות זה לימוד התורה, ולימוד התורה בהבנה. אז הוא היה מגיע לבתים, והוא היה עושה שם שיעור תורה. היו אומרים לו, כבוד הרב, מה עם התיקון? הוא אומר להם, תעשו אחר כך, בוא נלמד תורה שתבינו אותה עכשיו. כי כל המהות והקדושה שאתה מכניס בבית, זה לימוד התורה, וכמובן שלימוד התורה בהבנה. דבר נוסף ואחרון שאני אגיד לכם, כתוב, משחרב בית המקדש, תקנו חכמים שבכל דור שיש בו שמחה, צריך לעשות זכר לחורבן הבית. כל מקום אנחנו מזכירים את בית המקדש. חתן, אתמול הייתי בחתונה, מתחת לחופה, מה הוא אומר? במרכז החופה שלו. לפני שהם כולם חוגגים, שובר את הכוס ואומר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. לכן תקנו חכמים גם כן, שבן אדם שהוא בונה בית, והוא מטייח אותו בטיח וסיד, צריך להשאיר אמה על אמה. 48 סנטים על 48 סנטים רצוי מול הכניסה לדלת, שיהיה ככה מכוער, בלי תיח, בלי סיוד. איך שהוא נכנס יגיד איכסה, זה כנגד חורבן בית המקדש. מה קורה לדירות מוכנות? גם אפשר, אתה יכול לעשות אותם לבד, אין שום בעיה. סטט את זה, אתה יכול לעשות את זה לבד. כותב, שים לב, אני אגיד לך למה זה כדאי. דרך אגב, לשיטת אגרח נאה, כמה זה אמה על אמה, אז לשיטתו זה 48 סנטים מרובע. זה 48 על 48, לדעת החזון איש זה עוד 10 סנטים, 58 על 58, לא נריב על 10 סנטים, תעשו גם 48 על 48, זה טוב. למה כל כך טוב? אז כותב הגאון רבי חיים פלאצ'י בשם אבא שלו, שבדוק אצלו שכל בית שיש בו זכר לחורבן, אמה על אמה כנגד הפתח, כדין. מה זה כדין? היום מצאו כל מיני פטנטים לעשות זכר לחורבן, אבל אתה נכנס, אתה אומר, וואו, איזה יופי, אתה פספסת את המטרה, זה לא זכר לחורבן. למה עושים את זה מכוער? שאתה תגיד, מה זה? זה זכר לחורבן. זה זכר לחורבן. ומראה הלבנים נראה, אז אותו הבית וכל הדרים עליה הוא נכון עד העולם. סיימתי בדיוק בזמן, ברוך השם. 55 על 55, 55, 55.